שלום לצופים של מדברים עיצוב, חזרנו. אני מינה חיימוביץ' ולצידי שותפתי וחברתי אורנה. בר, אלן, מה שלומך, בזמן לא נפגשנו. וכעת מתארח באולפן האדריכל, המרצה והאומן הייחודי, יוסי וסיל, דירקטור יוסי. ברוך הבא לאולפנינו. אתה אדריכל, מרצה ואומן. איש רב פעלים. אתה עוסק במה, איפה הדגש? יותר אדריכל, יותר אומן, גם וגם? כן, זאת שאלות בטח בחיים שלי. כנראה. דווקא אני הרציתי המון שנים, דווקא בשנים האחרונות, אני באיזה פאוזה מסוימת. עד 2004, הרציתי עד 2004, ואחר כך אחרי 2004 עזרנו את הארץ לקרוב לשבע שנים בבוסטון. וחזרנו בעצם ב-2010, זאת אומרת, מאז אני שוב אדריכל ואומן ונורא נהנה מזה. ומנסה גם, גם למצוא את האמצע וגם לעצום עיניים ובאמת להתמסר לחוויה המאוד חזקה של אומנות, כי זה עם אהבה מאוד גדולה לארכיטקטורה והרבה שנים של ניסיון, אז לפחות באומנות בוערת אש גדולה, יש הבדל מאוד משמעותי בין להיות אומן מבחינת החופש האישי לבין להיות אדריכל. שעובד לפי תכתיבים. שני קצוות, זה למעשה זה קצוות, כן. שני קצוות, בשתי הקצוות עובד. במידה מסוימת לשתי קצוות. במידה אחרת אני מנסה לשלב גם בין השניים. להביא את זה לכאן ואת זה לכאן, ובגלל זה באמת העבודות שלי מאופיינות בעיסוק במרחבים אורבניים, בערכים כמו צפיפות, קצה, המקום שבו הערים אין לי כבר לאן לצמוח. בלי ספק זה נובע משוב, גם אולי ידע קצת בתור אדריכל, אבל יותר איזושהי מחשבה קיומית סלש חרדה, אני מתאר לי. ואולי גם איזה סוג של ידע קדום שאני חושב שנמצא בכולם. זה מה שנקרא ידע סיפוח. אתה לוקח את הכל ומשתמש בכל, ואתה לא יודע אפילו איך זה מניע אותך, אבל מסתבר שזה יושב באיזשהו מקום. וזה מה שדוחף אותך. מכל הידע שאספת במשך כל השבוע, אתה משתמש בכל על מנת להביע את עצמך בצורה כזו או אחרת, אם זה באדריכלות ואם זה כאומן. בהחלט. כן, אני חושב שגם באמת מדובר בזיכרון, זאת אומרת איזשהו זיכרון, שגם מניע אותי בתור יוצר בארכיטקטורה, וגם בצורה שהוא חופשית יותר בתור אומן. פה למשל אני מראה תמונה שנקראת עבודה די קטנה, שנקראת צומת המוזיאון. זה גם איזה עיסוק במקום שבו העיר בעצם מקלה את הקצה שלה, אלא כבר לאן יגדול, כן, הספינות נעצרות בנמל הבית ובעצם מתחילות להיבנות כמרחבי מגורים. כן, שוב איזה סוג של זעקה לעזרה, ומצד שני גם איזה סוג של יופי, אני חושב. אולי אפילו במידה מסוימת התחדשות. האם אין בציורים שלך או באומנות שכל כך עוסק, שכל כך מעורבת בנושא של האדריכלות, איזושהי אמירה אישית שלך לגבי מה שאתה נוגע בו, כל התחום שאתה נוגע בו, של האדריכלות? יש איזושהי קורלציה מאוד חזקה בין התחומים, אתה... דברים שנתקלת בהם אולי כאדריכל. אני חייב להגיד לך שהרבה פעמים שהיום הרי ברגע שומעים את השם של כל אחד מאיתנו עושים ישר גוגל, והרבה פעמים קורה לי שלקוחות מקבלים אפליה, עושים גוגל ורואים את העבודות האלה, מה שנקרא, סליחה. רואים את העבודות האלה ומרימים לי טלפון כזה בחשש גדול ואומרים, אנחנו רוצים לבדוק אם אתה יכול לעשות את תמונת הבית, רק אתה עושה את זה כמו הציורים. כן, וזה באמת איזושהי זליגה למעשה, כן, מכאן ומכאן. אני מתאר לי שגם את הערכים האלה אני מנסה להביא לארכיטקטורה, זה פחות שוב. מי שיודע להעריך את הערך המוסף של מה שאנחנו רואים פה, של האומנות, כאדריכל, זה פשוט מדהים. מדהים, מה אתה יוצר? זאת אומרת, אתה רושם, עם איזה כמובן אתה עובד? היצירה היא בעצם יצירה מאוד חופשית, אינטואיטיבית ביסודה. אני חושב שהיא אינטואיטיבית מאוד, במידה מסוימת, זו עבודה שנקראת כן אגב. שמתעסקת בערכים של טבע ובמפגש של האימים של הטבע עם חומרי חורבן ואיזושהי יצירת פס ייצור למעשה שמתנהל בתוך המכלול הזה. אני יוצר עם עטים פשוטים מאוד, דיו ובעצם זורם כמעט באותה מידה מכל עת,
גם מקווה שעולה 100 דולר, ואני מקווה שעולה 3-4 שקלים. כשאתה מתחיל לעבוד, אתה יודע מה יקרה, כמו שאתה תוך כדי עבודה, הדברים קורים, ועוד שאלה שיכולה להתחבר לה, כמה זמן זה לוקח? כי זה נראית עבודה מאוד מורכבת, במשך התהליך זה משתנה? העבודות הן מורכבות, יש בהן הרבה מאוד קווים. מצד שני, העבודה האינטואיטיבית מאפשרת לי בעצם לעבוד מהר מאוד. בלי עצירות, בלי הפסקות, בלי לשאול יותר מדי שאלות אם זה נכון, לא נכון. כן, ובעצם העבודה מתנהלת מעצמה. יש לי סיטואציה בעצם מפתיעה, שאני מופתע כל פעם מחדש מהמון מקומות שנוצרים בתוך העבודות, ובעצם אין לי ממש מושג לקבל. איך השליטה, אתה לא יודע, איזה יכולת מדהימה שבנם יכול להוציא החוצה. יש לי שליטה במידה מסוימת על חוסר השליטה, במקרה הזה, ואני מאוד נהנה מזה. אתה יכול לעצור את זה, להפסיק את זה. אני יכול לעצור את זה, אני יכול להתבייל, ואני יכול להמשיך ולהביא מתוך סקרנות גדולה לנסה את העבודות עד הסוף, פה רואים פרט נוסף מהעבודה שהזכרתי. הקן, The Nest, יש לי גם מהשם בעברית, באנגלית, סליחה. עבודה נוספת זה עבודה שמתעסקת שוב קצת עם, אני לא קורא לזה חזיונות חורבן, זה אולי זה באמת קשור ליותר חרדות, וגמות שהעולם שלהם, שלנו, כולנו יודעים את זה טוב, מוביל, מכוון לשם, שוב, עם המון תקווה שהדברים יקרו אחרת. משהו, זה יקרה איזה שיפט באמצע הדרך. כן, ואני מדבר על השיפט הזה שאת מדברת, כן? זאת אומרת, כאן למשל בעבודה הזאת אני תומך עץ זית, זה נקרא הוראות שימור לעץ הראשון. זאת אומרת, זה עץ הזית שהוא אישי כל כך של כולנו במקום הזה, ואני מתאר כאן סיטואציה שהוא בעצם העץ האחרון שנשאר, נתמך שוב על ידי חומרים של חורבן, מתוך רצון להפיק ממנו את העץ הראשון, כן, את העץ החדש. אתה גם עובד בצבע. אני עובד גם בצבע. אני אגיד באמת בקשר לשאלת העת, אני עובד עם עתים, אני קורא לזה עתים מתים, זאת אומרת עתים שמבשים לחלוטין. רוב העתים שאני עובד איתם, כי העבודות האלה מאוד קטנות, אז הם עתים שבעצם הם מציירים איתם רגיל על דף, אז אומרים לא, זה לא עובד, וזורקים לפח, וזה בדיוק הרגע. זה מה שעושה את הרגע. מאוד מאוד אוהב את האיכות, כן, את האיכות של הקו המת למעשה, שהיא איכות אינסופית. עכשיו, אני גם עובד עם צבעוניות, היא צבעוניות מונוכרומטית במהותה. אני אנסה פה לחזור. סליחה. הציורים מדהימים, יש מהם עוצמות. מה גודל העבודה? העבודה הזאת, למשל, שקוראים לה ארגז ירושלים, וזה סקירת חשבון שלי עם עיר שאני מאוד מאוד אוהב, וגרתי בה הרבה שנים. העבודה הזאת היא גודל של בערך 25 סנטימטר, 25, משהו כזה. זה יותר גדול מ-4, ממש, מאוד מאוד קטנה, כן, עבודה קטנה. עבודות אני שורד ברזולוציה מאוד גבוהה, ואז אני בעצם יכול להגדיל אותם לקירות שלמים. כן. והרבה פעמים באמת בתערוכות אני עושה את זה. עבודה הזאת זה שוב איזה סגירת חשבון עם ירושלים, כמו שאמרתי, שאני ממש דוחף את העיר חזרה לארגז שהיא מנעיבה, מתחשבנות עם השולח, כן, ומחזיר לו את החבילה. וגם ניתן לראות פה שוב שאני משתדל לרדת לרזולוציות שמעניינות אותי בתור מספר סיפורים. כי אני חושב שכאומן אני גם מספר סיפור. אתה פשוט מספר סיפור, כי כל עבודה כזאת היא מביאה המון פרטות. אם אתה לא מספר מה היה, אתה יודע, כל אחד רואה והדמיון לוקח אותו לכל מיני מקומות. כשאתה מספר מה הוביל אותך, כמו שאנחנו יודעים את הסיפור האמיתי, אבל כל עבודה כזאת היא פשוט סיפור. סיפור אישי מאוד. כן, חוויה. היא סיפור אישי, זה חוויה. אני, כמו שאתה רואה, גם מתעסק הרבה פעמים שהוא מעניין אותי על כל היבטיו. הרבה פעמים אנשים נורא טובים ונורא יקרים לי אומרים, אולי תעצור עכשיו, אולי תפסיק, אל תמלא את הכל. כן, וזה בדיוק המקום שבו הסיפור האישי שלי, שנובע שוב מאותה סקרנות ומאותו שיח די אובססיבי שלי, אני מניח עם עצמי, אז הוא חייב לפתור למעשה את המשוואה הזאת של הציור עד הסוף. זאת אומרת, הציור חייב להיגמר. פה במקרה הזה זה תמונה גדולה שעדיין נמצאת בתהליך אגב, שאני שם פה על ראש שמחתי את הסיפור של פבל, טל פבל, ונותן לו כל מיני דרושים כאלה אחרים, מראה למעשה את החזית של אותו מגדל, ובתוכו מתאר שבע סצנות שונות שמתרחשות. איך הכל התחיל? שאלת את צבע, סליחה. כן, את צבע. את צבע, אני חייב לך את צבע, רואים כאן גם את אותה צבעוניות. הצבע הוא בעצם סוג של אקוורל, זאת אומרת, זה משהו שקוף מאוד. עכשיו, אקוורל זה על בסיס מים, והוא למעשה לא יודע לפגוש את הדיו כיאות. ומה
מה שאני עושה, זה למעשה יוצר אקוורלים מצבעי שמן. כאשר שמן מדולל עד אפר, מה שנקרא עם טרפנטין, אז הוא בעצם הופך לאקוורל באופי שלו. והוא לא פוגע בדיו. לא פוגע בדיו. זאת הדרך של מה שאני פועל. איך זה התחיל? זאת אומרת, זה תוך כדי עבדת האדריכלות התחלת לצייר, או שזה משהו שתמיד היה וקיבל שיפט? המרואיינת הבאה שישבנו בצד, שאלה אותי כמה שנים אני מצייר. מבגרתי לדרך זה את הגיל שלי כמובן, כבר 51 שנה אני מרגיש שאני מצייר. באמת מי שאני זוכר את עצמי, האדריכל התחלתי כמובן בגיל מאוחר. בסגנון הזה, או בחיפוש אחרי אותם מקומות מסוימים, אני מתעסק משנת 2000 בצורה מאוד ברורה. באיזשהו רגע שלפחות מבחינתי בתור אומן הוא מעניין. ויש שם עדיין סיפור מאוד גדול בשבילי לספר. זאת אומרת, זה איזשהו מסע של התבוננות. אני ממש הרבה פעמים חש כצופה שמתאר למעשה סיטואציה שאני רואה. העבודות כאן אגב זה עבודות שהן סקיצות קטנות שמלוות עבודות גדולות. זאת אומרת, הרבה פעמים עבודה גדולה יש בה איזה נקודה קטנה ולא מפוענחת שאני ממש לא מבין מה המשמעות שלה. ואז אני בעצם מעלה אותה על הדף, מגדיל אותה וחוקר אותה. בדרך כלל אגב נוצרות עבודות שבעיניי אני מאוד אוהב אותן, עבודות נוספות שהן עומדות בפני עצמם כיצירות. אז סגנון הבאה שלך, דרך אומרת, השתנה במשך השנים? כי אנחנו עוברים איזושהי אבולוציה, אנחנו קוראים לנו דברים. האם מאז ומתמיד שאת זוכרת עצמך יוצר, יצרת בסגנון כזה? או שהיו כל מיני טכניקות שונות שדיברו עליך יותר, או שזה... כן. אני לא תמיד יודע, בתור יוצר מהבטן, מה זה סגנון. למרות שאני הרבה שנים מלמד גם אומנות ומדבר הרבה מאוד על סגנונות, ובמקביל אני גם מושפע מהמון אומנים, מן הסתם. אני חושב שזה גם משקף, זאת אומרת, האומנות משקפת את האומן, דברים שהוא עובר במהלך החיים, הוא נמצא בתקופה מסוימת, אפשר, אתה יודע, לראות את זה, ומי כמוך יודע, אצל אומנים שונים. כן. אז קודם כל אני נותן לעצמי להיות מושפע, ואני עושה את זה מאוד בחדווה. אומן כמו ברנזי, למשל, שהוא תכריתן מדהים ואדריכל, מהמאה ה-17 איפשהו, יצר עבודות שהיו עם אפקטים מאוד מאוד דרמטיים של פרספקטיבה. זה דבר שמאוד מרתק אותי, מאוד מעניין אותי, המניפולציות שהוא יצר. יש לו המון השפעות על אומנים של היום, ישר שאני תמיד מתכתב איתו, בלי ספק. אומן כמו דקיריקו, כן, עם המלנכוליות, האירוניות שלו, עם הסצנות של העיר החרדה והאפלה, אפילו בשמש מלאה, כן, היא כל כך חשוכה, כן, מיעוט אזרחי, כן, אז ילדה עם חישוק שמדגישה למעשה את הניכור. את הדברים האלה מאוד מדברים אליי. זאת אומרת, אני מתאר לי שבדיבור על סגנון, הסגנון הוא סוג של דבר מתפתח. זאת אומרת, הז'אנר הזה שאני יוצר בו, אין לו הגדרה מיוחדת. זאת אומרת, אין לו הגדרה שמית ברורה. לא, זה סוג של רישום נקרא לו, כי זה קו. זה סוג של רישום, נקרא לו זה רישום אינטואיטיבי. כן, אוקיי, אבל אני מדברת למשל על משהו... האם היית בתקופה של ציור מופשט, שהוא למעשה משהו מנוגד לגמרי, של צבעים וציור מופשט ש... שאלה טובה, היא טובה כי היא מאוד רלוונטית בשבילי. אגב, אני מראה פה איזה פרטים עכשיו מעבודה שנקראת מצדה, שגם עם הסיפור שלה כל יצירה. ההפשטה מעניינת אותי בתור יוצר, ואני מדי פעם חוזר ומתפרע לעתיד ומורח צבעים, ומגלה גם דרכה בצבע מאוד מופיע לי, הצבע מאוד מעניין אותי, זאת הסיבה גם שהעבודות הן במהותן צבעוניות בסופו של דבר, אבל את הסיפור אני מספר דרך המחוזות האלה, זאת אומרת דרך המחוזות התיאוריים המדויקים מאוד, כן, והם עדיין נוגעים בהמון תחומים רחבים מאוד מבחינת לתמימד בעצם, כן, מבחינת הסיפור שמספרים, ולכן עבודה, אגב, פה שאני מראה, זו עבודה שממש אצלי עכשיו בתנור בסטודיו. לא הזכרתי, אבל יש לי סטודיו, יש לי גם משרד האדריכלות, ויש לי גם סטודיו. אני משתדל שוב לא לערב ביניהם. הסטודיו נמצא בקיבוץ עין שמר, באזור של חווה מאוד נחמדה. נכנסות לעיזים כל הזמן. מקסים. מקלם קרשים שלא יוכלו את הציורים. והכל נורא, אבל נורא נורא נחמד, עם אור נהדר. ואני בלבדתי פה. זה בסדר.
אוקיי. ואז, ואז, למשל, זה שהסטודיו שלך נמצא בעין שמר, האם זה עוזר לך להשראה של הציורים? זה עוזר לי חלל שהוא שלי וחלל שהוא לבד, ואותה עבודה, אנחנו רואים אותה עכשיו או שלא? זה לא משנה כרגע, אבל הצופים יכול להיות שהם רואים. בסדר גמור. אותה עבודה למעשה שאני כרגע עושה, היא איזה סוג של עבודה שמבחינת הסגנון שאת מדברת עליו, אני חושב מבטאת מאוד את הלך הרוח לפחות העכשווי. היא עבודה שכולה למעשה נעשתה על נייר מאוד עבה, מאוד בשרני כזה, מאוד סעיר, אתם יודעים שמובילים נייר עומד או שערות. ולמעשה את כל העבודה ניסחתי בהתחלה על נייר, ולאט לאט התכסתה בשכבה על שכבה על שכבה של מסקינג טייפ. והמסקינג טייפ, המסקינג טייפ אגב, זה חומר שמגרה נורא יפה את הראש של טוש. ויש לו איזה שיח מאוד מאוד אינטימי למעשה עם הדיו. והעבודה היא בנויה משכבות ושכבות ושכבות, ואני דרך זה למעשה בונה את הטילים שלי, כן, את הטל, טל שתי השכבות. זה הסיפור, השכבות זה המחשבות, השכבות זה בדיוק. זה הזיכרונות. מדהים, מדהים. השכבות של העבודה, העומקים של העבודה. השכבות של החיים. זה מה שזה מרגיש לי, זה מרגיש לי, זאת אומרת, אני מקשיבה לך, וזה מרגיש לי כאילו שאתה הולך לאיבוד בתוך איזשהו ים, ונורא כיף לך ללכת לאיבוד, כי דרך הדרך הזאת אתה מגלה המון דברים בדרך, וככה אתה מביא אותם. זה תיאור שאני מזדהה איתו לחלוטין. הוא קורא לי גם בחיים, אגב, אני נוהג הרבה בעבודה שלי, אני מאוד אוהב לעלות על דרכים ולתת להם להפעיל אותי. וזה קורה לי גם בעיר, זאת אומרת, זאת הסיבה שאני הרבה יותר רואה ערים שאני לא מכיר אותם. הן תמיד מסקרנות יותר. לגלות כל מיני דרכים חדשות ולאן הן לוקחות אותך. נכון, אותו צופה בעצם המתאר את מה שהוא רואה זה בדיוק הדבר הזה. יוסי, אני רוצה להודות לך מאוד מאוד שהתארחת באולפני. בשמחה, תודה. תמשיך לעלות, כי עושה משהו שאתה נהנה מכל רגע. ברור. תודה לך. נהנה מהציור מאוד. זה משהו שנראה לי שאתה מאוד מקרבך. כן, בהחלט איתי. לגמרי. אז תודה רבה לך.